החליפו הכרעה בהכלה, החליפו את הניצחון בשקט, שקט בכל מחיר, וזאת התוצאה. תראה, זה לצערי התפיסה. אני סיפרתי לבנט, עוד ב-2016, ספטמבר 2016, קיימתי דיון עם אנשי מפתח במטה הכללי, גם עם כמה קצינים בכירים בדימוס, על המכה מקדימה על חיזבאללה פה בצפון. התנגדות של כל המערכת מקיר לקיר. אתה יודע, איך אומרים בעלך? תהרוג אותו כשהוא קטן. חיזבאללה 2016, חיזבאללה 23, זה שני ארגונים שונים. ומה שאתה לא עושה בזמן, אחר כך אתה משלם ריבית דריבית. והיום אנחנו משלמים את הריבית דריבית. היינו צריכים לעשות מה שצריך לעשות כבר מזמן. אבל כמו ששמת לב, גם בדרום, גם בצפון, כרגע גם מול החות'ים תימנים, משלמים בכל מקום מחיר.